להתעניין על הפרשיות האלה שהן באמת פרשיות טעונות בטית. אז לצורך העניין אני מחלק לכם את הפרשייה לא בתוך התנ"ך, אלא כבר מעומדת בצורה מסוימת, לפי סדר הפסוקים כמובן, פה שום דבר לא השתנה, אין פה שום הוקוס פוקוס, רק משהו שעוזר לעין לראות דברים שלא רואים בטקסט שהוא ישר. ואנחנו קוראים את זה מבפנים. שאנחנו רואים. בואו ננסה לאתר פה איזשהו מבנה בפרשיות. שימו לב, פסוק י"ג פותח בכי, ייקח איש אישה. פסוק כ' ואם אמת היה הדבר הזה. פסוק כ"ב, כי ימצא איש שוכב עם אישה בולעת בעל. פסוק כ"ג, כי יהיה נערה ותולה. פסוק כ"ה, ואם בשדה ימצא איש את הנערה. פסוק כ"ח, כי ימצא איש נערה ותולה. כי ואם, זה המודרנים, בנישואין של היום, אנחנו מאחדים את האירוסין והנישואין ביחד, כאשר האירוסין קרויים בפינו היום, בלשון חז"ל, הם קרויים עד היום קידושין, וזה נתינת הטבעת לאישה, מתאים לחדר איחוד, וזה נקרא נישואין, זה החופה. אבל זה נעשה בטווחים של חצי שעה אחד מהשני, אין את השנה הרווח. למה היום אנחנו עושים את זה צמוד? בגלל עם אשת איש ממש, ונסוגות אחורנית למאורסה ולשאיננה מאורסה. הפוך לכאורה מסדר הזמנים שהיה צריך להיות. לפי החומרה של הדבר. את כבר נותנת פתרונות ויכול להיות, אבל קודם כל חשוב לי שנשים לב שיש פה מבנה, ושהמבנה פה הוא לכאורה הפוך ממה שהיינו מצפים. ונצטרך להבין למה, ולא בטוח שיש לי תשובות. יכול להיות שאני אקח את התשובה שלך, אבל קודם כל שימת לב לדברים האלה. אנחנו רגילים השנה בשיעורים, לנסות לבחון, להוציא פרשנות מהפסוקים ולבחון את הפסוקים לפי מבנים, לאתר מבנים סמויים בפרשייה או במספר פרשיות או במספר פרקים אפילו. והרי הוא בא אליה, מה, הוא יודע איזה כתובה לתת לה, איזה מואר להבטיח לה? היא אמרה על עצמה אני בתולה, אז הוא התחייב לאבא שלה 50 כסף, שזה היה סכום גדול. פתאום עכשיו הוא אומר, לא, זה לא נכון, היא לא הייתה בתולה בכלל. כן. לא, בעצם אני מעדיף... בסדר, אז נמשיך. כן, כן. צריך לזכור שמעמד האישה לפני 3,000 שנה היה הרבה יותר נחות. גם ביהדות, עיקר ההתייחסות כאן זה לנושא האישה ולא לאיש. לאישה יש הרבה פחות זכויות. אישה לבד לא יכלה לחיות אז. גם כשבנות צלופחד מקבלות אדמה, אז מקבלות בתנאי שהם התחתנו עם בני הדוד שלהם. אין דבר כזה אישה לבד. התלות של האישה בגבר היא טוטלית. כשסופרים את בני יעקב שירדו, כתוב על יעקב בניו ובנותיו, אבל רק בת אחת מוזכרת. כל האחרות לא מוזכרות בכלל. כשסופרים את בני ישראל, זה 600,000 איש יוצאי צבא, נושאי חרב. כל האחרים בכלל לא נספרים. לנו קשה לתפוס את זה וקשה להזדהות עם זה. אבל זה היה המצב של 3,000 שנה. כן. בסדר. יש לך אבל איזושהי השלכה פה לעניין מתוך זה? השלכה שבכל הדיון הזה נורא קשה לי הענישה החמורה על דברים כאלה שטותיים. אבל... הענישה למי קשה לך? עכשיו הנושא פה זה לא היא, זה הוא. אתה כבר הולך לצד שהיא כן זאת. אבל הענישה היא גם היא נענשת. אתה מאמין לו. חכה לענישה, חכה, אתה כבר האמנת לו, חכה, עד לענישה עוד לא הגענו, רצת קדימה. חכה, תכף נראה למי פה התורה יורה יותר ברגל. הבעל, תשימו לב בפסוק י"ג י"ד, מדבר עליה בגוף שלישי. ושם, הוא אומר בפסוק י"ד, את האישה הזאת לקחתי, ויקרב אליה, ולא מצאתי לה בתולים. האבא כבר מתייחס לה כמו לבת שלו, בזיקה אחרת. את ביתי נתתי לאיש הזה, לאישה, וישנאיה. והנה, הוא שם עלילות דברים לאמור, לא מצאתי לך בתולים, ואלה בתולי ביתי, ופרסו הסימנים לפני זקני העיר. כלומר, האבא טוען כלפי האיש, הוא שקרן. הנה העדות, הנה הסמלה שרואים בה את הבתולים של ביתי. אבל אם היה נוהג כזה, שהוציאו את הבתולי כן. אז איך הוא בכלל אומר שהיא לא הייתה בתולה? הרי זה ברור מכאן שכשהם התחתנו, ההורים דאגו לבדוק את הבתולים. יפה. אז שמרו את הסמלה, כדי שאם ושם- יתלונן, אז אז לא, באמת זה אפשר באותו להראות. יום, זה באותו אז זה יום. מה אבל שאני אולי אומרת, אז להתלונן איך הוא אחרי אומר, 5 איך שנים. הוא לא, יכול זה להגיד מה שאני שהיא- שאלתי כבר על הפעם יפה. הראשונה. הרי אז- יש הוכחה, כאילו, לכאורה. יפה. חוץ אז מלא א' הוא שומרים יכול את לנסות הדבר, לרמות, שומרים. הוא יכול לנסות להחביא את השמלה. עכשיו, אנחנו כבר בפעם הקודמת שהתחלנו לטפל בפרשה הזאת, מזמן אמרנו, האם באמת הפסוקים פה כפשוטם, אמרנו, היה תקופות בוודאי שבאמת כך היה. הוא אמר שיש קהילות שאפילו נשמר הד מזה,
שהיו שושבינים שמחכים מחוץ לחדר והיו מוציאים עליהם את הבגד, את הסדין שעליו שכבו. אני קורא ברייתא מהתלמוד הבבלי שאומרת כך. כבר הברייתא מספרת על שינוי במנהגים, אנחנו מדברים פה כבר על לפני 2000 שנה פלוס. ביהודה, כוונה אחרי סוף התקופה הרומית, סקילה למוות, זה נשמע עונש קיצוני. אז אני רוצה לתאר פה סיטואציה. כן. בפרק של אונס נערה מאורסה בשדה. כן. אז הוא יוצא מתוך הנחה שהיא לא צריכה להיענש כי אף אחד לא היה שומע אותה. כן. אז אני אומר, בוא ניקח סיטואציה שקרה אונס בשדה ובכלל לא מצאו את זה. מצוין. נערה נאנסה ואף אחד לא יודע על זה. ואז זה מופיע בקטע הראשון שהיא מתחתנת, ואז סוקלים אותה. חכה, עוד דקה נתן תשובה, בסדר? כבר לא היו לה בתולים. רגע, חכה, חכה, אתה צודק, חמי אתה צודק, שנייה, אתה צודק, עוד רגע ניתן תשובה. בואו רק לזה ואז נקפוץ לשם. ונכון שהוא חייב להתחתן איתה, מבחינתו הוא לא יכול להגיד לה, הוא לא יכול לזרוק אותה. לא יוכל שלך כל ימיו. היא יותר צעירה מה שהאישה כאילו? זה לא עניין של יותר צעירה, לא בהכרח, זה הבדל של יום או יומיים, העניין שהיא לא מאורסה. היא לא מאורסת. לא, נערה ואישה, יש הבדל? יש הבדל. רגע, איפה את רואה פה את הביטוי נערה? בהתחלה מדברים על אישה ובסוף על נערה. מה ההבדל, זאת אומרת, בין נערה בתולה לבין אישה? אישה זה כנראה נשואה, ונערה זה בשלב שהיא עוד לא נשואה. לא, כי כך אישה היא עוד לא נשואה כשהוא לקח אותה. הערה מעניינת, לא שמתי לב להבדל הזה. אני כן התלבטתי בבית מה זה נערה, וזו שאלה לכל המקרא מה זה נער ונערה, יש לי איזושהי אמירה בזה אבל אני לא בטוח בה. מה ההבדל פה, למה משתמש פעם בלשון אישה ופעם בלשון נערה או נערה בתולה? מעניין, אין לי תשובה ככה בשליפה. יש נער גם למעלה. מאורסה, והמיתו זה בנשואה, זה חנק. המיתו הכוונה חנק? כן. סתם מות יומת בתורה, חכמים פרשו אותו כחנק. סקול יסקל, סקילה. יש נקום ינקם, סייף. מות יומת, חנק. לא משנה עכשיו איך, זה גמרות בסנהדרין מפרטות איך. זה לא חשוב לנו איך, חשוב לנו, זה החומרה שזה מייצג. תמיד תחשוב לא בהיבטים המעשיים, אלא בהיבטים עיוניים. אז מה הכי חמור? כי אתה עכשיו לומד, לא משנה ליישם את זה, כי אתה לא... לדעתי סקילה, כי סקילה זה גם משהו בציבור. זה איטי זה לא סתם. סקילה, אחד הדינים בסקילה זה שכל הציבור צריך לסקול בעבוד. כן. עכשיו, אז אני רוצה טיפה להיכנס פה, לקרוא קצת מהרמב"ם, לקבל פה, בואו נקרא טיפה מהרמב"ם. אומר הרמב"ם ככה, בהלכות אישות. קודם מתן תורה, לפני מתן תורה, לפני שניתנה תורה, היה אדם פוגע אישה בשוק, רואה אישה בשוק. לפני השנה הבאה, כן תראה, בכל זאת, אני חושב שעזר פעלה דבר חשוב ממדרגה ראשונה. כן. אי אפשר להתעלם מזה. העונש של האישה הוא סקילה, העונש של הגבר מהכסף. זה הבדל ענק, זאת אומרת, שאי אפשר, והשאלה, אולי נדבר על זה בשנה הבאה, לא יודע מה, אם היה תהליך ביהדות מתמשך של מאות שנים ואולי 2000 שנה של טשטוש ההבדל הזה, או ביטולו. לא יודע, השאלה לא פיירית, כי אתם לא משווים שני דברים שווים. העונש של הגבר מהכסף במה? בזה שהוא השמיץ אותה. העונש של האישה סקילה במה? לא בזה שהיא השמיצה, בזה שהיא עשתה מעשה, עשתה דבר. יש התייחסות למרמה, זאת אומרת לזה שהגבר העליל על האישה? יש התייחסות. אמרנו, אם הוא העליל, הוא חייב מהכסף. רגע. אני רוצה להוסיף עוד משהו. לא קראתי ברמב"ם. שאלת לגבי שנה הבאה. אז אני אגיד באמת מה שאני חושב. לרצף, התחלנו כבר 4 שנים אנחנו לומדים. התחלנו מספר מלכים מההתחלה, ואנחנו מתקדמים כל הזמן ספר מלכים, כאשר בצורה, למדנו נגיד על מלך מסוים, אז איתרנו בתנ"ך נבואות שקשורות אליו, מיושעיהו, מירמיהו. אנחנו לומדים בצורה ספירלית, ספר דברי הימים, לכן זה כבר 4 שנים לוקח. אז סיימנו לפני מספר שבועות, הגענו למלך יהויכין, עם כל מה שקשור אליו. עצרנו, אדם חבר'ה, הותשתי, צדקיהו שנה הבאה, ועכשיו, שאני עוד מעביר להם ככה שיעורים אחרונים, אנחנו לומדים משהו אחר כדי להעביר את הזמן. לא מהרצף. ושנה הבאה היעד הוא צדקיהו, שזה הכניסה לחורבן, גדליה בן אחיקם, ושיבת ציון. וזה פרק בהיסטוריה בעצם. עכשיו, זה ממלא שנה.
אבל זה תקופה יותר קרובה אלינו, מרתקת, מעניינת, שיש לה גם הרבה זיקות על שיבת ציון השלישית, שזה ימינו. זה דורש ממני ים של הכנה, אני שקוע כולי וכל היום יושב מול המחשב, מקליד ושומע שיעורים ומקליד, ומחפש מאמרים ומצלם. חגי, בהחלט מורה יוצא דופן, ומעביר את השיעורים בצורה של... בצורה מאוד חיה. מקיפה, נכון. וזה בהחלט חוויה לימודית, חגי, תודה רבה. תודה רבה. יש שם עוד ספר ענק. עוד תנ"ך. התרומה של החבורה כאן היא גם חשובה מאוד, אנחנו שומעים הרבה רעיונות מעניינים מאוד אחד מהשני, וזה מאוד מפרה ונחמד. מיכל? לא. בנימין. אני רוצה לציין מה שפעם כתבתי בעלון, לא כל כך מזמן, שהחוג לתנ"ך הוא החוג הוותיק ביותר בחניתה. השתתפו בו אנשים יקרים שכבר לא איתנו, יוסקה אבא של עזר, יונה בן עזר, שימי, יעקב בורשטיין, יעקב לא יודע. לא. אולי הוא התחיל, אני כבר לא יודע. חמדה. חמדה, זאת אומרת, זה כבר 20 שנה, אם לא יותר, 30 אולי. המון שנים. טוב. ואת? מוזמנים. תודה רבה. היה מעניין. טוב. נקווה שימשיך.